שם השיר, כנפי החופש. מבצעת נטליה אוריירו. הילדים גדלים בצד הנגדי של החיים. כאן שלא קיימים, לא צדק ולא אמת. ואיך כואב כל כך הרבה אקסס בחיוכם. וכל כך קשה להשלים עם המקפיות. כאן שהרעב הוא ההרגל, שאפשר לשחף עמו בצדי כל עיר. מה אתם לא רואים? מה אתם לא שומעים? מה אתם לא מרגישים? מה אכפת לכם? הרי תמיד זה היה שם. מה אתם לא רואים שהם ילדים? הם לא יכולים לחכות. נעזור להם כדי שהם יתחילו להמריא. בכנפיהם הם נושאים את חירותנו. הם יחפים. הם הולכים לכיוון הלא נכון. בדרך העצובה של המקפיות שלהם. אם יכולתי לתת להם יותר ממטבע, אך זה לא מספיק, רק עם פיסת לחם. ומפסידים, הם סובלים, הם גדלים, בהריסות מקרטון ובדידות. לעוף. מה אתם לא רואים? מה אתם לא שומעים? מה אתם לא מרגישים? מה אכפת לכם? הרי תמיד זה היה כאן. מה, אתם לא רואים שאנו ילדים? אנו לא יכולים לחכות. תעזרו לנו להמריא. תעזרו לנו. כדי שנתחיל להמריא. לעוף. בידיך אתה נושא את חירותנו.